שירה בוטים למרחקים. שם בשדה היה מכבה את הטרקטורון. הוא מוצא לו פינה קטנה בצילו של העץ הגדול. מניח את ראשו. Thank you.
שינס את מותניו ויצא לעשות דבר מפחיד מאוד. הוא יצא לעבוד. אבל הפעם באמת. לא, שקט! הוא עבד קצת במפעל הבשר בקריית שמונה. שקט! ועבד קצת באתר החרמון בחורף. ועבד קצת ברפטינג ובטייקינג. ועבד קצת כשוטף כלים בקופה שלו. אבל בכל המקומות... אבל בכל המקומות הוא בעיקר עבד. קצת. להביא ילדים, במידה ויהיה מקום פנוי בגנים. איך הוא יביא ילדים? הילד בא לקיבוץ ואמר,